לפני כמה שנים ברחוב הירקון בתל אביב ראיתי יהודי זקן מנקה את הרחוב. פניו היו יפות, אך גופו שבור לגמרי, השכינה הייתה נסוכה לו על הפנים. ניגשתי אליו ואמרתי לו, שלום עליכם, ענה לי במבטא פולני, עליכם שלום. שאלתי אותו ביידיש, מיין זיסייד, יהודי יקר, התאמר לי, מאיפה אתה? מפי הסצ'נה הוא ענה, הייתה זו פצצה בתוך ליבי, פעם ראשונה שאני פוגש ניצול משם. האם פעם אחת ראית את רבי קלונימוס קלמן? שאלתי, השיב ודאי, אצלו למדתי כל ילדותי. בגיל 11 הגעתי לאושוויץ, חשבו שאני בן 17, שלחו אותי למחנה עבודה. איני אף אחד, אני לבד בעולם, המשיך לטטא את הרחוב. בתוך האש הכל עוד מדבר, הדבר הכי גדול, הכי גדול בעולם, הוא לעשות טובה למישהו אחר. אמרתי לו ידידי, אני חסיד של רבי קלמן, אולי תועיל לומר לי משהו בשמו. הוא הביט בי ואמר, אחרי המחנות, אתה באמת חושב שאנחנו עוד זוכרים? ואיך אוכל לתאר לך את קבלת השבת? רקדנו סביב הרבי כל הילדים. אך דבר אחד אני זוכר, שאמר לנו שוב ושוב, ולא אשכח כל החיים. בתוך האש לוחש לי ואומר, הדבר הכי גדול, הכי גדול בעולם, הוא לעשות טובה למישהו אחר. הדבר הכי גדול בעולם, הוא לעשות טובה למישהו אחר. כשהבנתי שכל המשפחה שלי הלכה, קמתי בלילה ורציתי לשים לחיי סוף. אז שמעתי את קולו של הרבי בתוך אוזניי, קינדרלך, זכרו לעשות טובה למישהו אחר. אתה יודע כמה טובות אפשר לעשות בלילה באושוויץ, סביבך על הרצפה אנשים שבורים. כל הלילה ישבתי, הקשבתי, עודדתי וניחמתי, נשארתי בחיים. בתוך האש לוחש לי ואומר, הדבר הכי גדול, הכי גדול בעולם, הוא לעשות טובה למישהו אחר. הדבר הכי גדול בעולם, ולעשות טובה למישהו אחר. גם היום לפעמים איני מוצא טעם לחיי, נכנס לים אחשוב קולו בתוך אוזניי. הדבר הכי גדול, אתה יודע כמה טוב אפשר לעשות ברחובות של תל אביב. בתוך האש הכל עוד מדבר, הדבר הכי גדול, הכי גדול בעולם, הוא לעשות טובה למישהו אחר. הדבר הכי גדול בעולם, הוא לעשות טובה למישהו אחר.